האירוסין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנישואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. את הבת שלך? כן. שבחו אותה? כן. אתם אליים. מפריע? עלי יד. ¡Ay, la enjuda! עלי יד מקודשת לי בטבעת אות קריאת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. נקרא עכשיו את הכתובה. לא נקרא את כולה, כתובה בארמית, בבלית, קראנו אותה, הסברנו, חתמנו עליה עוד קודם מהחופה. אנחנו עכשיו נקרא קיצור שלה בעברית. בשני בשבת, 6 יום לחודש תשרי, שנת 5771 לבריאת העולם, למניין של המונים כאן ליד כפר דניאל. אנו יודעים מחכדן עמוס יחזקאל אמר לבחירת ליבו, דליה פאולינה, תהי לי אישה כדת משה וישראל. ואני מתחייב בעזרת השם לעבוד, לכבד, לדאוג לכל צרכייך כחובת הגברים בישראל. ואני נותן לך את עיקר כתובתך 200 צוז כסף שרוף כפי שמגיע לך. והסכים הכלה להיות לו לאישה, והנדוניה שהכניסה לו קיבל עליו החתן, ונתחייב לתת לכלה סכום הכתובה עם התוספות כפי הנקוב במקור. וכך יציר החתן. האחריות שטר הכתובה הנדוניה והתוספות הללו מקבל אני על עצמי ועל יורשיי אחריי, שתחול על מיטב נכסיי וקנייניי שיש לי מתחת השמיים שעתידים להיות לי, ממקרקעין ומטלטלין, הכל יהיו אחראים וערבים להיפרע מהם שטר הכתובה הנדוניה והתוספות הללו. והאחריות שטר הכתובה הזה ותוספות אלו קיבל עליו החתן עם כל החומרה והאחריות של שטרי כתובות הנהוגים בבנות ישראל, העשויים כתיקון חז"ל. כל זה נעשה בקניין גמור ושלם לאשר ולקיים על כל מה שכתוב למעלה, והכל שריר, ברור ולקיים. ¡La Paulina! Sí, mostralo. עכשיו אנחנו נברך את הברכה הכי מתאימה. אתה מברך שהחיינו גם על הטלית, אבל בעיקר על הבית החדש. רגע, שנייה. על הבית החדש שאתם מקימים עכשיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו אנחנו ברכים את שבע ברכות הנישואים. שבע ברכות הנישואים זה בעצם הברכות שכולנו, כל הקהל מברך אתכם.
אז כולנו איתכם, נענה אמן. ברכות מברכות אתכם ומאחלות לכם את כל הטוב, את כל האהבה, את כל החדווה, כל מה שאפשר לאחל לזוג צעיר וגם לעצמנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל ההכרה, בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה וכל ששון וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. אמן. תשקה את רעייתך. שחר בית המדגש התקינו חכמים את מנהג שבירת הכוס. מאז החורבן עם ישראל עדיין לא הגיע אל המנוחה ואל הנחלה. עדיין צרות וכאבים מופפים את ההיסטוריה וגם את ההווה של עמנו. ושבירת הכוס ברגע כל כך שמח הזה בא לומר שגם בשמחה הכי גדולה שלנו אנחנו לא מנותקים מהכאב הלאומי שבחוץ. אם אשכחך ירושלים, תשכחי ממני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכריכי, אם לא עליתי ירושלים, הלא שמחתי.